חלץ, יא מניאק. אוקיי, אז אני... אדון. אוקיי, אז אני מסתובב... זקנות. מה אומר עליך? מה אומר עליך? מה קשור זקנות? תראה, יש פה שערה אחת ארוכה. קלוץ. הופה. זום מין. אני לא רואה אותה. תעשה זום. אתה רואה? הופה. אתה רואה? אני תולש. לא, איפה כל האנשים שלנו? הכל מאגן. פלי. אין פה אף אחד. הנה ליאור. מה שלומך ליאור? מישהו העיר אותי בבוקר. נורא מעניין. היי אלון. צריך לי איזה. שבוע. יאללה, נו, שנוקס. מה קורה? רגע, חכה. נו, יא מניאק. תגיד צלם להם את המיץ שלי. צלם לי את העין. רגע. יש לך ידיים יפות. מה קורה בייבי? לא. סע. איך אתה תמיד מתחיל לצלם פה? אחי, זה לפספוסים, חתיכת דביל. אקשן. אני לא יודע למה הוא עזב אותי, אתה צריך להגיד את זה, אידיוט. כוסי. צלם להם את המיץ שלי. יש פה מיץ. נראה כמו שתן כתום. חזק. איזה יופי. שרמוטה. לא, אידיוטים! מה אתם עושים? הבנת אז מה עושים? תחליף את המכנס הזה. מה זה? זה מכנס במציון, לא יודעת, אני רק פה סקומפר. אתה בקלפקה? נו מה, יא דפוק. אני משדר? כן, אתה ואיתי. מה אתה רוצה? פרצוף פושני? התאילנדים שלנו, פה אצל שולי. רגע, שכחתי את השם שלי. יאללה, תתחיל, נו. תתחיל כבר, שנוקס, נו. התחלת לציין? כן. מה יש? די, חבר'ה, כולם יודעים. אוי, איך אני אוהב קפה שחור. זה קצת בן.